מעדין. לדעת המרדכי בשם הרם, העתיק אותו הרמה בסוף סימן קוף צדיק זי, סיף דלת, אז הוא חיים די רבנת, אז זה נפקא מינה אחת. יש עוד נפקא מינה, אם אדם בירך ברכת המזון בלב, מותר לברך בלב, הרי בגמרא במסכת ברכות, בדף, ציון תהיה איתי, בדף כף עמוד ב', יש מחלוקת בין רבינה לרב חסדא, האם ערעור זה כמו דיבור, ערעור כדיבור דמי, או ערעור לאו כדיבור דמי? מבחינה הוא גם עשה את זה? מה זה? אכל בלב? לא, הוא אכל בלב. טחן. בטח. כולם טוענים בפה, ודאי. הוא בירך בלב, מה אני? האם ערעור כדיבור דמי או לאו כדיבור דמי? רבינה אומר, ערעור כדיבור דמי, רב חסדא אומר, ערעור לאו כדיבור דמי, רוב ככל הראשונים בביאור הלכה, הרב אופיר, הרב אפרים, יש פה משנה ברורה א', ב', ג', אולי אני ממציא, מי אמר שאני צודק, צריך לראות להם את זה בפנים. בביאור הלכה בסימן סמך ב', כותב השולחן ערוך, כן, הלכה למעשה, דעת רוב ככל הראשונים, ערעור לאו כדיבור דמי, אם אדם מערער מהדין, זה שום דבר, כפסק מרן, בסימן סמך ב', סימן רשב"ג, סימן קפ"א, שלושה מקומות בשולחן ערוך, ערעור זה לאו כדיבור דמי, זה שום דבר, אבל לפי הרמב"ם, מה הדין? ערעור מה הדין כדיבור דמי. אם אדם יערער את ברכת המזון בלב, יברך את כל ברכת המזון בלב, אכל, בלע, שבע, בירך הכל בלב. הוא יצא את החובה או לא יצא את החובה? הרמב"ם יצא. לפי הרמב"ם, הוא יצא את החובה. לכתחילה? אבל לפי, יוצא את החובה, כן. שיטתו, ערעור כדיבור דמי. אבל לפי שער הראשונים בעדין, הערעור לאו כדיבור דמי. איך ההלכה? איך ההלכה? כיוון שברכת המזון זה דאורייתא, אתה מבין? אנחנו לא כתב פוסקים. ספק דאורייתא, מעדין, לחומרא. עד כאן יש? מצוין. לפי הרמב"ם, לכתחילה הוא יכול לעשות את זה או בדיעבד? לא, ודאי, לפי הרמב"ם צריך לברך בפה, ודאי. לברך בפה, אבל אם בירכת בלב... בדיעבד. אם בירכת בלב, לא, זה לא בסדר. בדיעבד. ירו כדיבור דם. בדיעבד. כמובן, לא אפשר, אין בעיה. זה נקרא בדיעבד. כן. הוא אומר לכתחילה צריך בפה. כן, ודאי. בן אדם, ערער מעדין, ירו כדיבור דם, יצא את החובה. שימו לב רבותיי. מה הדין לגבי ספירת העומר? תראו איזה יופי. האם ספירת העומר מדאורייתא או דרבנן? מה נפקא מינה? יש לנו הרבה נפקא מינות להלכה. נפקא מינה ראשונה. האם אפשר לברך בשקיעת החמה? הרי כאן מלן, יש בשו"ת זבחי צדק חלק ב' סימן כ"ט, רבי עבדאללה סומך, הוא רבו של הבן ישחי. הוא כותב מנהג הספרדים שמותר מעיקר ההלכה להתפעל מנחה בערבית, וזה אחר זה סמוכים, נכון? יש פוסקים שאומרים, אתה לא יכול לעשות את זה. למה? זה תרתי דסתרי. אתה פעם אחת מתפלל מנחה, ישר אחרי תפילת מלחמה אתה עושה תפילת מה? ערבית. אתה עושה תרתי דסתרי. איך זה יכול להיות דבר כזה? באמת, שהרב גינת ורדים, רבי אברהם הלוי, מתקיף את זה. מה אתם עושים פה? מתפללים מנחה, מתפללים ערבית? מה זה השתיבלך הזה? זרוק את השתיבלך הזה לפח, תבטל את זה. הרב עובדיה מתייחס לגינת ורדים, רבי אברהם הלוי, בהלכות עולם בחלק א' בערה למטה, שם הוא כותב, וענן לא צייתינה למה שכתב הרב גינת ורדים. במחילה מכבוד תורתו. למה? מנהג אבותינו בידינו, מנהג שלנו, הספרדים, מקדמת דנא אפילו, אז חצדק מה ידענו מנהג הזה, חלק בצמן כ"ט, שהם נהגו לסמוך על הראש בשם רבנו תם, שבתפילה הקלו חכמים. מה רוצה להתריע אותך? בעיקר הדין מה הדין? זה מותר. ודאי שהרב עובדיה מודה שהכי מודר, הכי טוב, תתפעל ערבית בצאת הכוכבים, דבר ברור ופשוט, אני אם תשאל אותי, ודאי שלא תתפעל לפני זה. למה? כי הרבה תקנות יש בזה, ברור. מה התקנה הראשונה? הוא מתפעל ערבית בעוד יום, אני אחזור על קריאת שמע. אז תמיד מה כולם אומרים? לחזור על קריאת שמע, הכוונה קריאת שמע שעל המיטה. הרי יוצאים את החובה. מה הבעיה בזה, ברוך? מה הבעיה בזה? שתי בעיות. בעיה ראשונה, שאתה מתפעל ערבית בעוד יום, רוצה לסמור קריאת שמע שעל המיטה. אתה צריך לכוון שמע בקריאת שמע שעל המיטה, הרי אני בא לקיים מצוות עשה דאורייתא של קריאת שמע. זה א'. ב', הרבה אנשים, אני מכיר אותם, לא, מה הם עושים? חוץ משוחחים, הם בכלל הולכים לישון אחרי החצות. אחרי החצות, אחד בלילה. אחד בלילה, אחרי החצות, משנה מפורשת, מסכת ברכות בדף ב' עמוד א', זמן קריאת שמע לכתחילה, מה זה? החצות. אז למה אתה עושה דברים כאלה? אז משתמע אני מבין, טוב, לפעמים יש דוחק, אתן לך דוגמה הכי פשוטה, ערב שבת. אנחנו מתפעלים ערבית מוקדמת בערב שבת. אז אמר לי, מה רק אתם, אני מתפעל ערבית מוקדמת? אמרתי לו, זאת עליך, ואתם אני, תפתח את העיניים, אמרתי לו, מה אתה ציפור דרור? אמרתי לו, למה? בשולחן ערוך מפורש, בסימן רס"ז, סעיף ב', מרן מעתיק להלכה, שבערב שבת היו נוהגים להתפלל ערבית, מקדימים להתפלל ערבית יותר מבוא תחול. למה ברוך? למה? כן. הילדים לא ישנו. לא ישנו.
אחת מדרגני הבנות שלי לא ישנו. אני מתענן עליהם שישנו. לא ישנו. ללמוד הקיץ, ללמוד הקיץ. למה קיץ לא ישנות? עושות לי בלגן, עושות לי מזה, זורקות לי... למה? הם רואים אותך פעם בשבוע בטח. עזוב, כן. כן, ציון, מה אתה אומר? זה, אתה רואה, תדע מה להשיב. אתה מבין? ישר מה שיבן, או מה אני אגיד לך את התשובה האמיתית. לא בגלל זה. אחד אמר לי, על דרך המוסר. מה אמר לי? שבת יש 24 שעות. אז אנחנו רוצים שיהיה לנו 25. מה זה קשור? בשביל זה נתפלל תפילת ערבית? מה זה קשור? אני אלך בבית, אני אגיד, בואי בשלום, עטרת בעלה, בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, שבת מלכתה, ואם אני לא רוצה, גם זה לא צריך לעשות. יכול להיות שבן אדם רעב, רוצה לעשות. רגע, מה אני אעשה? אגיד בפה, הרי אני מקבל עליי תוספת שבת חלל קודש. בשביל זה צריך להתפלל ערבית מוקדמת? על מה ולמה הדבר הזה? רעב, בן אדם לא אכל כלום כל היום. עוד יותר טוב, מרן מסימן, רמ"ט, סעיף ג', פוסק, דרך אנשי מעשה להתענות בכל ערב שבת, שתגיע תאם לסעודות שבת, שיהיה לך ככה התאם הגדול. אז מה הטעם בזה? כן? ערב שבת. אה? אנשים יחזרו בחושך, מה? אומר הגאון בית חדש, היה בדין בית קרקע, רבי יוסף סירקיש, היה ענק, כן? ציון. כל מי שהיה מתקרב לבית חדש, כל חולה סופני שהיה מתקרב לדלת אמותיו של הגאון בית חדש, היה מתרפא לאתר באותו שנייה. איפה הוא גר? נפטר עליו השלום. כן, איפה הוא גר? 400 שנה אחורה, הוא היה קצת אחרי מרן הבית יוסף. הוא כותב, אתה יודע למה נענגו על המתפעל הערבית מוקדמת? אתה יודע למה? הוא אומר, הבית חדש נפתח אותו בפנים, סניר, הכהן שלנו. אתה יודע למה? היו העולם נוהגים לקבל שבת, וכי פתח שתי הציבור. ברכו את השם, המרוקאים, המבורך, כולם, ברוך השם, מבורך לעולם ועד. ככה הוא נוהגים. ודרך אגב, אין להשתחוות באמירת ברכו את השם המבורך. כפורש באור החיים סימן, קי"ג, רגע, בסימן קי"ג סעיף ג', תביא לי, יש אלקוט יוסף כך א', קיצור אלקוט יוסף כך א', נשמח אם תביא לי, מכן שאני מטרטר אותך, את הפעם האחרונה בלי נדר. אז בסימן קי"ג, סעיף ג', מרן כותב, אין לקרוע ולהשתחוות במקום שלא תקנו רבותינו. איזה בעל תשובה אחת, בא לבית כנסת. בערבית של יום חול, והוא רעו מכפה לעבוד, עומד. באמת והוא רעו מכפה לעבוד. מה אתה עומד? אומר, אני עומד, למה? הולכים להגיד, ברכו את השם מבורך, והוא ברוך השם, הוא משתעבד. תגיד לי, יש לי שאלה. תגיד לי, יש פה תלמידי חכמים, עולים עליך 10 תמונים. יש פה רבנים ומסגנים, יותר ארוך מהזקן של ברוך. יש פה אנשים עם איזה שלב. אתה יותר טוב מכולם, דעתו של הגאון הראשון לציון, על פי דעת מרן, קי"ג סג. אין לכרוע ולהשתעבד, מקום שלא תקנו חכמים. אם בא לך, אז ברכו את השם מבורך, עושה מעט. בואו נעשה במורה לעולם בעל, שזה ככה, איך אומרים? למה קוראים לקדישים? לא, תקנו, איפה שתקנו רבנן, כמובן בסימן נ"ו באור החיים, הנך הנך ותשתחווה 5 קדישים, תראה בספר של איש מסע בסידור, הדגישו איפה להשתחוות, הנך הנך ותשתחווה, תראה לי, לא פה, או בקיצור על קודם ספר חלק הלב, או קוף את גימא, לא משנה, תבוא להתפלל פה בליל שבת, לא משנה, רוב הקהל ככולו קרועים, מה? אני הייתי אצל מרן, התפללתי כמה וכמה פעמים, רק בשביל זה. ברכו את השם מבורך, הרב לא... הופה, יפה. לא, זה הקיצור. כן, כן, זה אני רוצה, אין לי זמן בשבילך, זה קיצורים פה. הייתי אמור לעשות דרב על 10, אז החכם דיבר קצת לפניי, הרב עודה דיבר לפניי, למרות שאתמול ראיתי בספר שלו, טיל RPG, הוא שלח שם פצצה בספר, רציתי להעיר לתשומת ליבו, אני לא מסכים בדבר הזה, טוב, דרכה של תורה, מה לעשות? אבל הוא שלח איזה פצצה, אחר כך אני אגיד לך, חידוש יפה. הלוואי שלך כמו שהוא כתב, תשמעו טוב. אז הרב כותב, כן? אומר, לכתחילה, אין לי ציבור להשתחוות בעין עניית ברכו את השם המבורך, אף בכפיפת ראש בלבד. ומכל מקום הנוהגים להשתחוות מעל בכפיפת הראש באמירת ברכו את השם המבורך, יש לך מה שיסמוכו. הביאור ההלכה הוא טורח ליישב את מנהל העולם. אבל קצת, מה אתה אומר? ברכו את השם המבורך, אומר, ברוך השם המבורך, מה קרה? מה זה? אתה יודע, לא משתחווה? איפה זה? בבית מקדש של שבת כן. בוא, עצור. בליל שבת כתב בן איש חי פרשת וירא. כולם עומדים בליל שבת. למה עומדים בליל שבת? בגלל שאתה מקבל תוספת נר"ן, נפש, רוח ונשמה. אבל גם שמה שאתה עומד, לא צריך להשתעבוד. גם לא צריך להשתעבוד, גם בבואי קלה. בואי קלה, בואי קלה. היה החסידים של הבן איש חי באשקלון. עושים, לך דודי, נתתי להם על ראש, נתתי להם. מה אתה מוחא כפיים? ראית בן איש חי פרשת וירא? שמים את הידיים אחד על השני, וגם עוצבים את העיניים מפתיחה של מזמור לדוד, אמרו לה' בני אלים, הכל, מזמור שה' על הגאות לבש, הכל בעצימת עיניים, לפי הגאון בן איש חי. לא יודעים איזה
חודשים. טוב, תראה, אמרתי לו, תראה, תביא את הספר, נראה לך בפנים. מכל מקום לא משנה, יאללה, עשה, לא עשה, יאללה, אני זורם איתו, תשמעו אותו. בואו, הכהנים בבית מקדש הם קוראים משתחווים. כן, אבל זה לא בית מקדש פה, נתקדם. עכשיו, באו, כן, לא, זה לא בית מקדש פה, תשמע, זה פה תפילה, איפה שתקנו, תקנו, לא תקנו. אבל זה הקשר לנשים פה. רגע, אנחנו התפעלנו ערבית מוקדמת, ערב שבת, תשמע טוב. בואי נתפעל ערבית מוקדמת. עכשיו, ערבית מוקדמת, למה עשינו ערבית מוקדמת? בשביל מה? בשביל להרוויח, אתה יודע, לקבל שבת וברכו, בשביל כל מיני עניינים, גם להרוויח, להגיע הביתה מוקדם. פתאום יש לנו ספירת העומר. עכשיו שימו לב רבותיי. מי שרוצה לספור את העומר בשקיעת החמה, שקיעת החמה זה ספק יום, מה הדין? ספק לילה. אז אם ספירת העומר זה מדאורייתא, מה הדין? אתה לא יכול לספור, למה? ספק דאורייתא, מה הדין? בחומרה. אם ספירת העומר זה דרבנן, מה הדין? ספק דרבנן לכולם. הרמב״ם בפרק ז' הלכות מדין ומוספים, הלכה כ"ב, שם הוא כותב מפורש שספירת העומר הוא כותב דאורייתא. הוא מוכיח את שיטתו, כסף משנה, מסביר על פי הגמרא במלאכות הס"ו, אני מקצר ועולה לי זמן. הוא מביא את הראייה שלו. הוא לא לבד הרמב״ם, גם הרבי רבנו אבי עזרי, גם הוא מביא אותו בטור בסימן תפ"ט צ"ו, שזה דאורייתא. גם המורדכי, המורדכי גם הוא כותב שספירת העומר זה דאורייתא. יש להקת ראשונים כמלאכים, ספירת העומר דאורייתא. אבל מנגד, שוט הרשב"א, סימן קכ"ו, הרשב"א כותב, ספירת העומר הידנה דרבנן, ושם הוא כותב בתשובה, גם לא מברכים זמן, שהחיינו בירכת, לא בירכת שהחיינו, למה? כי כל ספירת העומר, זמן חז"ל, זה הדאורייתא, בשביל הקרבת קורבן העומר. אין קורבן העומר, הרי בית המקדש. על מה תברך שהחיינו מהרשב"א? כך בסימן קכ"ו. לא רק הרשב"א כותב את זה, יש תוספות במנחו בדף ס"ו עמוד א', גם הוא כותב, ספירת העומר זה מדרבנן. שם הוא כותב התוספות, לכן ציבור שרוצים לספור בספק חשיכה, ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה. נכון, הם מעשרים את הוודאי, משנה בשבת דף ל"ד עמוד א', שם כתוב, ספק דרבנן אומר התוספות, לכולה. למה? זה דרבנן, גם הראש. כותב שספירת העומר דרבנן. מי עוד כותב את זה? כל בו כותב דרבנן, אורחות חיים דרבנן. רוב הראשוני אומר הר"ן, ספירת העומר דרבנן. הרב עובדיה מעריך וטורח בחזון עובדיה להסביר שספירת העומר דה רבנן. איך הרב עובדיה כועס? איך אתה אומר בה לשם יחוד? לשם יחוד קודשה וחוש חטא ותחילו וחימו ואני בא לקיים מצוות עשה של ספירת העומר. מה זה עשה? דאורייתא. מה יש בזה הרב? אומר לא נכון. רוב ככל הראשונים סוברים שספירת העומר דה רבנן ואני הוכיח, לא כמו הרמב״ם, ואני הוכיח שדעת מרן זה דה רבנן. ואז מה הבעיה כבוד הרב? לא אמרתי דאורייתא. מה הבעיה? מביא רמב״ם מלכות ממרים. כל העומר, האוכל בשר עוף בחלב, כן? שעובר בעשה, מי שיגיד לך שאדם שאוכל בשר עוף בחלב עובר בעשה, הרי עובר בבל תוסיפו מהרמב״ם. מה אתה מוסיף על התורה? לא נכון, בשר עוף בחלב זה לא דאורייתא, זה דרבנן. מה אתה אומר דאורייתא? לכן אומר הרב לא להגיד, להגיד, לשם יחוד קודשי וחול שכנתה, הרי אני בא לקיים מצוות ספירת העומר. אל תגיד גם דרבנן, כי זה מחלוקת, יש מחלוקת בפוסקים. הרי אני בא לקיים מצוות ספירת העומר. ולהלכה ודאי זה דרבנן. למה? כי מה מרן כותב? בסימן תפ"ט, אומר השולחן ערוך, סעיף ב', ותשובת הרשב"א, חלק א' סימן קנ"ד, והמדקדקים אינם סופרים עד צאת הכוכבים, וכן ראו לעשות. מה זה המדקדקים? זאת אומרת, מעיקר הדין אפשר לספור את העומר בשקיעת החמה, כי זה ספק יום ספק לילה ספק דרבנן לכולה, כך אומר המשנה ברורה במקום. רק המדקדקים אינם סופרים עד שתחשך, וכן ראוי לעשות. גם לאכול בשר בקר עם חלב זה מרבנן. כן, אם אתה לא מבשל, דרבנן. זה מרבנן. נכון. הלאה, נתקדם. שימו לב רבותיי. אז זה ראיה שזה מה זה? דרבנן. יש לך עוד כמה ראיות, אבל אין לי זמן לדבר הזה. תשמע טוב, רבי יובל. הלכנו, התפללנו בבית כנסת בנאות אשקלון. היום עברו לדגל מחנה ראובן. הוא הגבאי שם, רבי שמעון בן דיין, שהוא זקן ארוך יפה כזה, יותר יפה משלך, כזה ארוך יותר. הוא עולה, רבי שמעון, בא, אמר רבותיי, בקיץ שעה ורבע תפילת, שעה ורבע תפילת מנחה לפני הדלקת נרות שבת. מה, שעה ורבע? אתה יודע מה זה, יענו שבת שבע וחצי? זה שש ורבע כבר צריך להיות שמה. טוב, מגיעים לשמה, באו לו כמה אנשים, תשאל איזה בלאגן. אמרנו, מה? אנחנו מסיימים את התפילה פה 20 דקות לפני שקיעת החמה אפילו. עוד יש אור, אנשים הולכים מעשים סיגריות ואנחנו יוצאים בכלל בבית כנסת. תפילת ערבית, אדם קיבל ערבית, שקיבל שבת זה כל דבר. לא יכול לעשות מלאכה, כמובן בתשובת הרשב"א וסימן מסמל יום. יכול להגיד למישהו אחר? כן, זה משהו אחר. אה, כן? כן, יכול להגיד. אבל עזוב, זה פלפול של... תשמע רגע. מה שיש שם בשבילו? באו כולם, אמרו לו, תשמע, שמעון, יש פה בעיה, מה הבעיה? אבל תשמע, אנחנו מסיימים תפילה ב-20 דקות לפני השקיעה.
הולכים הביתה, עושים קידוש, ליום השישי ויחולו השמיים והארץ, עושים קידוש. אחרי הקידוש, עד שמתארגנים, הם בתוך החצי שעה לצאת הכוכבים. אז קודם כל, בעיה ראשונה, הולכים לאכול פת, הרי מרן ברשת המדי סיבת כותב, חצי שעה סמוך לצאת הכוכבים, צאו לאכול אכילת קבע. למה אתה לפני קריאת שמה? צריך לעשות קריאת שמה. טוב, בזה אפשר להקל בזה. למה? קראנו קריאת שמה, שתת רבי יהודה, כבר יצאנו די חובה. רק איסור די רבנן, ספק די רבנן לכולם. טוב, בסדר. אבל מה קרה לאנשים? היו אנשים הולכים לבית כנסת, לבית. עושים קידוש, יום השישי עושים קידוש. אוכלים, שותים, מבלעים, מבלעים, עושים קידוש, כן, מבלעים. ובלילה לא חזר על קריאת שמה. מתי חזר על קריאת שמה? שהולך לישון, שהולך לישון, כן? אז יש מה ישראל הולך לישון, ופתאום הוא קודם למחרת, מה עדיין? לא ספר את העומר. למה? כי ספירת העומר זה לא דבר מצוי. אני עבדכם, הקטן עבדכם, 20 שיעורים נתתי מלכות ספירת העומר, יצא לי כבר מהאוזניים עשן, 20 שיעורים, איזה היום, כמה יום לעומר? שלושה. שלושה. אתמול, שני ימים לעומר, שלשום, כן? כן, בלילה, כן? הלכתי לכולל, התפללנו ערבית, סיימת פעם, ביום הוא יהיה השם אחד, ושמו אחד. לקחתי את התיק, כיפלתי את התיק, אמרו לי, רבנו, ספירת העומר. בטח, בטח, מה, בסדר, כאילו, רציתי לצאת מזה נקי. שכחתי לגמרי את ספירת העומר, בכלל ברח לי מהראש. תאר לך אנשים בערב שבת, ודאי שאני נספור את העומר. אמרתי, אני אחפש להם פתרון. שמע, רבי אפרים, שמע איזה פתרון. אמרתי להם, רבותיי, אנחנו 20 דקות לפני שקיעת החמה, כן, כולם נספור. היום, שלושה ימים, המלן היה ארבע, נכון? או ארבע ימים לעומר. אין בזה בעיה, מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? אין בזה כאילו, מה זה בזה עכשיו? היום, הלילה, ארבע ימים לעומר, שבעה, אם נהג דעין הרבה, מה יש בזה? אין בזה כאילו, למה? מי אמר שיש בזה? לא, אתה מפחד, לא זז, על הכיסא. אני מפחד. נענה, כן, כמה ימים לעומר בלילה? ארבע ימים לעומר, אין בזה שום בעיה. ומחר בערב? חמישה. איך שאתה רוצה, הלאה. אין בעיה. חמישה, ארבעה, מה שאתה רוצה, אין בכך כלום. לפני השקיעה, אין בכך כלום. לפי הרבי עובדיה עדיה, יש לך בעיה עם זה. פלגה מנחה. איפה פלגה מנחה? היה עוד לא הגיע. תשמעו אותו. אוכל בוקר עוד לא אכל. אמרתי להם, רבותיי, תראו מה נעשה. עוד 20 דקות שקיעת החמה. להשאיר ציבור 20 דקות. מי ישמע? בשביל זה באנו מוקדם. רבותיי, כולם יספרו אותי ביחד. ספירה על תנאי. היום, ארבעה ימים לעומר. ככה, זהו. הרחמן יבנה בית המקדש, ואזיר העבודה למקומה במהרה בימינו. תשמע ציון. שני תלמידי החכמים שמה, בצד ימין. שלישים, עושים ככה. תסתכל עליהם הכיבוד שלהם. בסדר, אתם רוצים לחלוק בדקה של תורה, בכבו. אבל אל תתקשקשו. יש לכם איזה משהו להגיד, תגיד. אני בינתיים בענבה שלי, לא עושה ככה, שותק. אני את הפצצה שלי הריתי. טוב, וואה, נהיה בלגן, הוא אומר לו, תשמע, איך הרב אסף אמר ככה? איך אפשר לשמוע בנשתה השקיעה? זה נגד מרן, תפתח סימן תף פייטט. עם ברכה? בלי ברכה, שמשמעו, בלי ברכה. היום ארבעה אלו, אומר על תנאי. מה זה על תנאי? שאם אני אסכור בלילה, אסבור עם ברכה. ואם לא, אם לא, אז שיעלה לי הספירה הזאת, חכה רגע. איך היא תענה? חכה. אחרת ביום. אתם כבר אתם רעבים, חכה רגע. הרי לא ספר בלילה, מתי אסבור? ביום. ולא ברכה. יש מחלוקת בראשונים בין הבד לרבנותם, האם אפשר לספור ביום. הבד אומר, מביא רם מגמרה, אני מקצר את הראיות של הגמרות, אני יכול לפתוח, אבל יגמר לי הזמן, חבל. צריך לשמח אתכם שתדעו יותר כמה שיותר הלכות. לפי הבד, לא ספרת בלילה, סופר ביום עם ברכה. רגיל, רשות מורה ורבותיי, ברוך אתה השם וקדוש העולם שצבנו, אז ספירת העומר. ביום שאחרי. ביום של אחרי. שים לב, אתמול בלילה, ראובן לא ספר, בלילה אתמול. ביום נזכר, פוסק לו בעל החור נכון, דבר דברי קבלה, ביום הוא עומד בבית כנסת. אבל לא ביום לפני. רגע, רגע, רגע. שמע, רגע. אתמול בלילה, עבדך לא ספר את העומר. שכחתי. יכול לתקן בבוקר. קמתי בבוקר, אומר בעל החור גדולות, סופר בברכה. בא רבן אותם, כל חביר המגמרה, כן, הוא בירה מגמרה, מגילה. אומר רבן אותם, לא, לא ספרת בלילה, רק בלילה, ביום, גורניש, לא תספור, לא בלי ברכה, בכלום, הכל זרוק לפח. בא הראש, הביא אותו בית יוסף, בוא נעשה פשרה בין גדולי הדור, בין הבג לרבנותם, נעשה פשרה. לא ספרת בלילה עם ברכה, ביום תספור, אבל בלא ברכה. עד כאן תהיתי? הם בלילה ספרו לפני השקיעה, ספירה על תנאי. נזכרת בלילה? לא, שכחתי. ביום מעדין, בואי גם שכחתי, לא תיקנתי. מה הדין? בשאר הימים תספור בברכה. למה? תשמע טוב. יש לקת אחרונים כמלאכים.
והגאון הר שלום, מאמר מרדכי, הגאון אליה רבה, חוק יעקב, הגאון הלבוש, זה רבי מרדכי יפה, תלמיד הרמה. הם כותבים שמעיקר ההלכה מותר לספור ספירת העומר מפלג המנחה קודם שקיעת החמה. למה, מה הראיה שלהם? הם טוענים, ומה קריאת שמע דאורייתא? הכנו ברבנן אפילו לקרוא אותה מה מפלג המנחה? יכול להיות שאנחנו חוזרים על זה, ודאי. אז כל שקל אומר, הם אומרים שספירת העומר, שזה רבנן מעדין, אפשר לעשות דבר כזה, עצור. כל האחרונים האלה לא נפסקו להלכה. ודאי, הלכה לא כמוהם. הלכה כמו הטס, כמו הגאון מווילנה, כמו המשנה ברורה, בפשטות של השולחן ערוך, עצור. אבל ככה הם לומדים בדעת מרן. אז מה אמרתי להם? תראו איזה יופי. תספרו ספירה על תנאי, תגידו היום, ארבעה ימים לעומר שהם ארבעה ימים, ואז בלילה, אם תזכרו, ודאי תזרקו את זה לפח. זה לא ספירה לא נכונה. תברך עכשיו על ספירת העומר ותספור. אבל מה נפקא מינה? שאם שכחת לספור את העומר, שכחת יום שלם, לילה ויום, שאר הימים תספור בברכה. למה, למה? כי יש לך ספק ספקה. מה? שם הלכה כמו החוק יעקב, והמאמר מרדכי, והנער שלום, והלבוש, ואליה רבה, שספירה לפני השקיעה המאדים, מועילה. ואם תמצא לומר כמו החולקים, שם הלכה כבעלי התוספות, תראי בעלי התוספות, שכל יום ויום זה מצווה בפני עצמה. הנה ספק ספקה, פנטסטי. אני אמרתי את זה לפני 3 שנים מסברה. אני לא מפחד. אני לא מפחד. אני פה, מה שקרה פה? בדיוק, אין לי מה לפחד. אתה נכון, אני פה אחזק לי סקר בודי. מה זה? אני יודע, חביבי, חכה, אתה גולם לי את ההצגה, יחי, חכה. לפני 3 שנים אמרתי את זה מסברת הקרס, מה זה קרס? אחרון מקעיון, לא סתם, מציא המצאות, בעל מה? זה לקט אחרוני, מה נראה לך הלבוד, זה תינוק של בית רבן? זה תלמידו של הרמה הזה, זה 400 שנה אחורה, זה קדמון זה. אליה רבה זה קדמון, חוק יעקב, זה גרון מס... לא לעולם אלה, נכון לא נפסקו? נצרף אותו לספק ספקה. הביא לי הרב גדעון היה פה עם 60, אחר תשוט שלא יראו משפטיך. בא לי זה בעל בית, אמר לי, תגיד לי אסף נשמה תורה, יש לך יראו משפטיך? אמרתי לו, לא, בסוגריים, אין לי גם זמן לעין בזה. אין זמן, אני מת לי, אין זמן. אבל קיבלת עצמי הנהגה חדשה, מה? בלילה חוזר מהכולל, 10:30 בלילה. האישה מכינה כוס תה עם זנג'בי של התימנים, אם אתה יודע מה זה ברוך. כן. מכינה, שותים את הכוס תה עם הזנג'בי. וואי מאוד. מאוד מאוד, זה גם בריא מאוד. כן. שותים את זה, כן, זה קשה לפסח כל השנה. כן. שותים את זה, כן. ואז היא אומרת, אני עייפה, זה מצוין, שמה תורה, תלכי לישון, ושרבתה, הרבה שנתה. ואז מה אני עושה? פותח את האינדקס של הפוסקים, אני שרוף על זה. פותח את האינדקס, של הראשון לציון, את השוט שלו, ושל הרב גדעון. פתאום אני מסתכל. יורו משפטר, סימן י' ז' ציבור, מתפללים ערבית, כי מסתם הזה קורה במלא מקומות בארץ. מה, רק אנחנו באשכנזי מתפללים ערבית מוקדמת? לפני שקיעת החמה, מלא מקומות. שאלו אותו. אני אומר לך, ברוך, אחת לאחת מה שאמרתי לך, הוא כותב בשו"ת שלו. הוא אומר, יעשו את הספירה על תנאי, אם יזכרו בלילה, יספרו בברכה. אם לא יתקנו למחרת בלי ברכה, ואם שכחו, אומר הרב גדעון, ספק ספקה. תפסתי את הראש, אמרתי, השתבש שם מול העד של בורא עולם. ששה נוכי על אמרתך כמוצא של הרב, ששמעת פצצה. אני עוד אמרתי חידוש כזה בקטנה, אתם יודעים מה עובד יוסף פוסק? אתם לא תאמינו. פה בנר מאיר אצלנו בכולל, אמר לי אחד האברכים, הרב אתה שם, מה קרה? מה קרה, הרבי ילדים, מה קרה, הרבי, זה פחד. מה קרה, מה קרה, רק בשורות טובות. אתה יודע לך, מה קרה שם, מה קרה, שמישהו מת. אומר, לא. באו לספור את העומר. בא פלוני, בלילה לא ספר את העומר. ביום לא ספר את העומר. טוב. מה עשה אותו פלוני? הלך להתפלל ערבית מוקדמת. ביום רגיל, לא דווקא ערב שבת. הרבה פעם אצלנו בשטיבלחים, באוהל משה, כן? פעם ערבית מוקדמת. התפלל ערבית מוקדמת, לא ספר, פתאום אחרי תפילת ערבית, יואו, לא ספרתי את העומר. איזה עומר? של אתמול. עכשיו הוא התפלל תפילת ערבית. זה פלא, למה? ספר את העומר, ספר את העומר של הלילה? רגע, זה פלא, למה? תגיד לי, אדם לא הניח תפילין ביום, עד מתי הוא הניח תפילין להלכה ולמעשה? עד 13.5 דקות אחרי השקיעה. זה מי לימד אותך? מה? רק תגיד מי לימד אותך את ההלכה הזאת. אתה יודע מה? עד שזה כוכבים, כך. יפה מאוד, יפה. למה? בגדול, כל היום והלילה מותר בתפילין. תמתין, אתה חי אצבקת כל היום, אתה חכה רגע, תמתין אתה. רק אני יכול עליו, אל תדאג. תחו את העול הזה. לפי הרב, עד שקיעת החמה. עד שקיעת החמה. הרב ברדה פוסק, הרב יצחק ירדן פוסק, עד שקיעת החמה, זה דעתו של הרב ברדה. הרב עובדיה קצת מקל עלינו טיפה, תודה רבה לרב, אין שום טיפה.
אומר עובדיה, עץ את הכוכבים. דרך אגב, מה זה עץ את הכוכבים? עכשיו שקרה, אמר, הרב, 7:15. מתי שקיע את החמה, 7:15? בערך. סתם, אני זורק. אני זורק, 7:00, זורק עגול. 7:00 שקיע את החמה, הרב, 7:10 עכשיו. אני אבדה, תפילין. אומר לו עובדיה, שקיע את החמה, ספק יום, ספק לילה. תפילין, כקפתד על מלך, תפילין, פושעי ישראל בגופן יורדים לגיהנום ולא עולים בר מינן, זה מפחיד זה? תניע, תפילין, עם הרב לברכה? עם. איך אין ברכה שבשמו? תפילין זה דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה, ברכה מה זה? דרבנן, ספק דרבנן מה הדין? איפה אתה באו? לא הייתי פה כמה חודשים? זמן תפילין זה יום ולילה, מה? עזוב, עכשיו להלכה, עכשיו להלכה, עזוב, אתה מבין לי, עכשיו חתם סופר. להלכה ולמעשה. גם בלילה, מה אכפת לי? חזל עשו את זה, אתו מסימן למד כותר. הוא המשך, יפיח בהם, הוא קם מהשינה עכשיו. הוא קם מהשינה ורוצה להניח תפילין. רבותיי, אדם לא הניח תפילין, הניח בשקיעת החמה, יניח, למה? ספק דור הייתה מעדין לחומרה. ברכה, איך יברך? ספק דרבנן לכולה. אמר איזה חכם ברדיו, אמר להם, יניח תפילין. ספק דור הייתה, ברכה לא יברך. למה? ספק דרבנן לכולה. לא אהבתי את זה. למה? אתה צדקת. נעלם ממנו הליכות עולם חלק א', תשובת הרדב"ז, חלק א', סימן רש כ"ט, אומר הרדב"ז, אם אתה מכשיר לי, איזה יפה זה, איזה מה זה, על הרב עובדיה זה תורה. לא, על משהו, תשמע טוב רבי אופיר, אני אגיד לך, אופיר, טעות שלי, רבי אפרים, תשמע טוב, לא על משהו, לא שאני חסיד של הרב, הרי אני תימני בלדי, אני נכנסתי לקודש, לרב עובדיה, איך דיינים עם אמבו, רועדים מהרב, רועדים. פחד, פחדים, מפחדים ככה. מה אתה מפחד? הרב לא עשה לך שום דבר. ככה, רועדים מהרב. איזה בקיאות, איזה עומק, איזה... אתה שק בכל התורה כולה, ממש כל... כל התורה כולה, ממש. אמר לי הרב אלמוג לוי, חבל, תביא אותו פעם אחת לפה. פשוט אבני לוי, התלמיד של הרב יצחק, הרב אלמוג לוי. אולי סיפרתי לך את זה במקום, אני אספר את זה פה, אולי לא שמעו. אמר לי, למדתי בכולל של דיינים. דיינים בירושלים, מדיינים בסמה, דיינים 20 שנה לומדים דיינות. לא, 5 שנים, 10 שנים דיינים. 20 שנה, אולי שאמר אב מדהים שם של הדיינים, זה שמכשיר אותם, תפר את כל חוש המשפט, 20 פעם תפר אותו, כמו שאתה מכיר את ברכיה. יותר טוב הוא מכיר את חוש המשפט, יותר טוב כמו שאתה מכיר את ברכיה. היה להם קושיה בסמה, ספר מירת עיניים, סתירה בסמה בשתי מקומות. מה? יש ספר מירת עיניים, סמה, על חוש המשפט. שמה, ספר מירת עיניים, כמו מגן אברהם, רבי אברהם אבי גומבינר, יש שמה לחוש משפט. היה להם סתירה בחוש משפט, 4 ימים, אומר לי הרב חג הלוי, הרב אלמוג לוי, אמר, תופסים את הראש. אמר שם ראש הדיינים, נמאס לי, אני נוסע לרב, למרן. אמרו לו, אבל הרב לא בסוגיות שם עכשיו, הוא לא יודע. אמר לי הרב אלמוג, תשמע, זה בארבע עיניים, זה לא מצות, זה לא איזה... תביא לו, די, זה סיפור מצוץ. אני אומר לאשתי, זה מצוץ מהאצבע, זה חצי, זה... תתחזקי, זה טוב, לא משנה, כן. גם אמציא, גם אני אפילו אמציא סיפורים שחזיק את הציבור, אין בעיה, כן, אני צוחק. אבל זה אמיתי. אומר, נסעתי. אומר, נכנסתי, יש את החברי כנסת, יושבים מול הרב, ויש את הרבנים, אמרו את הפוך, הרבנים. יושבים הרבנים, נכנס ההוא עם הרמבו, מרן יושב פה, והוא יושב פה. הרב סיים את התפילה, אומר לי הרב אלמוג לוי, הרב תופס ערכות יסללה מאבו שמה, הלכה למעשה, מותר לעשות כך וכך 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 בשבת, מותר זה ואין לחוש, כך כותב כזה, סוגר את הספר. חז"ל, תנא דבי אליהו זכור לטוב, כל יום גדל והתקדש ורבתו, עליהו משבח, הרב היה לוקה, וגם היום את חצי ירע ככה. שימו, יש לך 7 שניות, מי שהרב קם, לוקחים לו את התפילין, קפלים לו את התפילין, את הטלית, ביטול תורה בשבילו, תראי תפילין, והרב נכנס לדלת שלנו ולהתראות. מה עשה הדיין עם האמבור? דיין, מה? עמד פה, הנה זה הדלת, זה הכיסא של הרב, הנה זה הדלת. זה כובע כזה של הדיינים, זה כובע מיוחד. כמו של צנחנים. כן, כן, כמו של גולני, צנחנים זה גולני. הרב גדעון משה. כן, תשמע, כמו של הרב גדעון. הוא עמד פה, אז הרב עובדיה קם מפה, קם. הרב, בוקר טוב. הרן עצר. אתה יודע, מראש תמיד למטה. הוא לא דיבר איתו אפילו, הוא אומר הרב אלמוג, הרב לא ענה לו, עשה לו ככה. אז הרב עצר, יש לו בדיוק 2 שניות. הרב עצר. אז הוא אמר לו, הרב, יש סמה בחוש משפט, סימן רשת ל"ד, סעיף קטן י"ז. סותר לסמה במקום אחר, סימן כך וכך, סעיף קטן כך וכך. מה הרב אומר? אומר אלי הרב אלמוג, אם זבוב, ואני נכנס לבית המדרש, היית שומע אותו.
זבוב, היית שומע אותו. הרב עצר, הוריד את הראש, אחרי 10 שניות הרים, אמר לו, איים למכתם לדוד, רבי דוד פרדו, בחלק א' סימן י', שעמד בקושה ותירץ אותה בטוב טעם ודעת. והלך. מה קרה לו? הוא התעכב כולו. אפילו הרב לא טרח להסגיד לו, היה לרב פרדו, בשנייה, צ'ק, צ'ק, בום, ירד כל הזה. זה משהו, אתה יודע מה זה? זה החוכמה, אני כותב מורן אומר, גדול הדור, זה כמו משה רבנו. קבל כבר חוכמה אלוקית. מה הרב עובדיה מחדש? תראו איזה חידוש של הרב עובדיה. אדם התפלל לערבית מבעוד יום. שים לי, מכיל, אני לפני הצד ערבית. לא ניח תפילין, ספק גם ספק, אני ניח תפילין. אם בחור בלי ברכה, אומר הרב עובדיה, כיוון שאתה מכשיר לי את המצווה, מה הדין של הברכה? נגררת אחריה. זה תשובת הרדב"ן. עוד פלפולים אני מקצר. אני עוד רגע. רגע. מה הדין אם אדם התפלל ערבית מבעוד יום? לא הניח תפילין, היה לחוץ לעבודה, הלך, נסע, אמר, נלך בעבודה, אחד בצהריים, קריאת, שמע אני מוריד. לא עשה את זה, אמר, טוב, אני אלך הביתה, אני אניח בבית. פתאום אמרו לו, בוא, צנטר, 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 אני לא יודעת מה זה צנטר, חבד נקצע לי צנטר, וזה עשירי. שאתי כדורסל, נכנסתי. הוא בא, התפעל ערבית מוקדמת, סיים את התפילה, וואי, לא הנחתי תפילין. שמה הוא עשה את תפילת ערבית? מוקדמת, לפי דעת מרן. יכול להניח תפילין או לא יכול להניח תפילין? למה לא? שולחן ערוך, בסימן, אה? שבת ערוך. יום חול, יום חול, רגיל. מה הבעיה שיניח? לא הניח תפילין, לא חלום מועד עכשיו, לא. יום חול רגיל. מה הבעיה שיניח? לא הניח תפילין, ואין ערבית. אז מה? או, תרומת הדשן, הגאון רבי ישראל אסרלן. נשאל בשאלה הזאת. מה הקשר? העתיק אותו מרן, בסימן למד סעיפים, בשתיקה. העתיק אותו שולחן ערוך. אם יתפלל תפילת ערבית מבעוד יום, תשמע טוב, אני עכשיו לשאול פה שאלה מי שעונה עליו בלי נתן 100 דולר. לא ממני, ממך. לרוב? מה טוב, שלך. לרוב? אין לי זר, יש רק ישראלי. חמש שקף שלא בלגרות, ואז דוד. תשמע רגע. מי שאומר שהיא מתפלל תפילת ערבית מבעוד יום, עד שלא הניח תפילין, אומר מרן, אין לו להניחה אחר כך. למה? יש עוד יום. אומר המשנה ברורה במקום בשם תרומת הדשן. דע לך. ברגע שהוא התפלל ערבית, מה אמרת לה ברור עולם? אשר בדברו מערים בערבי, בחוכמה פותח שערים, בתמונם של אדם סדר וכולי, נכון? עשית את זה לילה? אתה רוצה להניח תפילה לעשות את זה יום? הרי זה תרי קולות לסתרי הדדה. פוסק השולחן ערוך? לא יניח תפילין. הרב עובדיה עסק בהלכה הזאת. שיניח ולא ברכה. הרב יצחק הלך לרב. לא אבא. מה, אתה הולך על מרן? אתה לימדת אותנו מקדמת ומקדנות. קיבלנו הוראות מרן. אמר לו הרב, בוא. תשב. אמר לו לה. אומר, היית פרי מגדים? פרי מגדים, רבי יוסף תאומים 300 שנה. הוא כותב לחלוק על מרן. למה לא הניח תפילין? יש עוד יום בחוץ. מה מרן כתב ככה? מחילה מכבודו, חלק על מרן. אז מה קורה? רגע, ראית אלי הרבה? אלי הרבה חולק על מרן. אמר לו, אבא, בסדר, כל הכבוד, לפרי מגדים, כל הכבוד, אלי הרבה. כי בא מאורות מרן אפילו כנגד 100 פוסקים. כך כותב שוט רב פעלים חלק ז', חלק ב', חלק רדע בסימן ז'. רב פעלים אפילו 100 חולים חלקו על מרן, בא מאורות מרן. הרב אמר לו, תשמע, אתה צודק, לפי ההלכה, לא יכול להניח תפילין. אבל אני פוסק שיניח ולא ברכה. למה? בגלל שהיהודי הזה לא ניח תפילין, יש פה כפתא דלא מנח תפילין, ספק ביטול מצד עשה מהתורה. אני מחמיר בדבר הזה, אני לא חודק, אני פוסק בדבר הזה, מה זה? מרן לא ידע את זה. זה הקושי הזה. אז אמר לו, מרן לא ידע את זה, מרן כתב ככה, אומר לא משנה. אף על פי כן, כבר שיש פוסקים שמקילים, מה אני אגיד לך? זה עוון כבד מאוד, לא נניח תפילין, עוון כבד, ספק דאורייתא לחומרא, תניח ולא ברכה. עכשיו תשמע פקס, לפי זה יוצא, שאם, נראה מי יענה לי אז. תפילין, שולחן ערוך לא מתיך להניח. רק אנחנו עושים פלפולים, כמו שאתה אומר, מה מרן לא יודע. פלפולים על פלפולים. אדם שהתפעל ערבית מבעוד יום, ושכח לספור את העומר של יום שעבר, יכול לספור עכשיו ולא ברכה? כן. אין, לפי מרן זה לא עולה לו. לספור בלי ברכה. מה זה יענה לי? מה זה יענה לי? לספור בלי ברכה. אבל לפי מרן זה לא מועיל. לפי מרן אין כלום. ספירת העומר זה מהתורה, וערבית זה מדרבנן. לא נכון, זה מדרבנן. מה? להלכה, ספירת העומר זה רבנן, זהו. יש אחד סובר דאורייתא. הרב ברדה, הוא טוען, פשוט שלא, הוא אומר הרב יצחק ברדה, זכותו להגיד דבר כזה. הוא אין מונופול על התורה. הוא גבר רבו, הוא תפתחם גדול. הוא אומר דאורייתא, אנחנו פוסקים כמו הרב. הרב שלנו זה הרב עובדיה, אתה חולק על הרב עובדיה. אבל למה זה רבנן? למה? תסביר לי. אני אסביר לך.
במרן יש... לא הבנתי, מה? אני אסביר לך, במרן יש שלוש ראיות. שלוש ראיות חותכות, שהשולחן ערוך סובר, שספירת העומר זה דרבנן. שלוש ראיות, מסימן ב', סעיף ב', סעיף ד', סעיף ו'. שלוש ראיות, וזה אריכות גדולה מאוד, וגם רוב הראשונים זה דרבנן. הגרג. הרב ברדה לא סובר ככה, אנחנו הולכים כמו עובדיה, כמו הרב שלנו, דרבנן, כמו הגאון הרב יצחק יוסף, שזה דרבנן, חכה רגע. אם זה דרבנן, הוא התפלל תפילת ערבית, הלך עליו, מת, נגמר, הלך עליו. אם מישהו פה יגיד לי תשובה. ממש אין. למה עובדיה סובר שאם אדם מתפלל ערבית מבעוד יום, יספור את העומר בלא ברכה? איך? זה נגד מרן, מרן המתיך התפילין. גושק לספירת העומר דרבנן, איך זה יכול להיות? דרך אגב, זה לא אני שואל את זה. הוא שואל את זה ביביע עומר. הברכה של אתמול. לספירה של אתמול. איך? אתה סופר בלי ברכה, מה הבעיה? ספור. למה זה מועיל? למי זה מועיל? לא, תספור, מה אכפת לך? מה אכפת לך? או, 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 כל הספירה זה לצייד החובה, אתה לא יכול... אומר לך מרן תפילין, אתה לא יכול להניע. תפילין, ככה תפילין, אכלת אותה, פושע אותה, פלוני. פושע ישראל בגופה, לא הולך תפילין, בעד שלך אכלת אותה. סימן לה, למה בצייפי? מה אתה אומר לי? סתם? פה התפילים בלי ברכה פה. התפילים בלי ברכה. בלי ברכה. מרן עליו שלא מראים ברכה. בגלל שזה דורית, אמר אני מפחד. יפה, אבל... מה זה דרבנן? תספור, אכפת לך. מה זה היי? בלי ברכה תספור, מה אתה מראה? אתה באמת לא תברך בהמשך. למה זה אמר מרנן? יום. הספירה לא עולה לך. ברור, ברור. מי זה היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי? רבי עקיבא. יפה, רבו של רבי עקיבא. רבי יחנן זקן, לא? לא! רבי אליעזר. אה, בן הורקנוס. רבי אליעזר בן הורקנוס. רבו של רבי אליעזר בן הורקנוס. רבי יחנן זקאי. רגז! רבו של רבי יחנן זקאי? רבי הלל, הלל. נו, מה ההמשך? חכה. אני יודע, אבל אתה בוחן אותי, תחזר. מה אבטליון, לא? יש פה גמרא מסכת סוכה, אני חייב לקרוא אותה. אני אומר לך, אני משתמש. עולה כבודו, איך שהכל, כבודו. כבודו, איך שהכל. אני אברך לך תפחד, לא בורא. אני גם רוצה לדבר. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל יביא ברוך. אמן. זה משהו מיוחד. מה להביא לך? עוד משהו לשתות? אתה רוצה חוץ מזה? מיץ, מיץ. ואני אצמר. תשמעו טוב. נגמר. לפני שנחזור לספירת העומר, רבותיי, אני אגיד לכם, לא משהו? פנה על הערב חג איזה בעל בית, ירא שמיים. מה זה צער אותי? הרב, אתה יכול לעשות לי התרת נדרים. אמרתי לו, מה באת עכשיו? ואיזה אתה, ערב חג עכשיו. אני בקושי עונה לטלפונים. איזה, מה באת? תעשה לי התרת נדרים, אני על הזקן של העום. אמרתי לו, אבל אתה כל שנה נראה אותך בכולל, ונראה מי אצלנו, אתה מזכה זקן, אתה נראה חתיך עם הזקן. הוא אומר, לא, אני, קשה לי. אתה יודע למה? אומר, אני לא מזדהה עם מותם של תלמידי רבי עקיבא. 24,000 זוגים. לא שום בז להם, חס ושלום. חס ושלום! אומר, שמע, זה לפני 2,000 שנה. אני לא מתחבר. אמרתי לו, תגיד לי, ולפורים התחברת? התחפשת. בטח. אמרתי לו, רואה אני בן נושא עיניך, שאתה לא יודע מי אלה היו 24,000 זוגים של הגמרא. קטן של בית תלמידיו של רבי עקיבא היה רבי שמעון בר יוחאי. אתם יודעים איזה רבי שמעון בר יוחאי? לא יודע אם סיפרתי לכם את זה פעם אחת. חמי השם ישמעו בחרותנו אמן. ענה אמן. אמן כן יהי רצון ונאמר אמן. סיפר לי, הוא בא במרוקו בגיל 12. תגיד את זה על חמותך, נראה? גם החמותי זה החבר שלי. תאמין לי, תמיד אומרים. מכינה חריימי. חמותך, חמותך, תשמע טוב. מה, חמותך, חמותך, תאמין לי, נוסע לרעננה? חמותי אומרת לי, אשתי, אל תדברי בעליך. את מפריעה לזה בגלל תורה. הסתכלתי, זה ככה, ברור. בכל 10 דקות, כוסתי עם נענה, מה טוב. ואתה, תחייך לחמותך, התחייך לך גם אתה. בגיל 12, חמי בא ממרוקו, סיפר לי, במרוקו איך היו שותים מים, אתה לא מאמין. בר. דבר. עד היום. למה? אני כל הפסקים של הרב עובדיה, שמי שמוציא מים מהבאר, יש שם תולעים, צריך לסלק אותה, לשתות עם מפה. איזה מפה, אמרתי. איפה רובד יחיים? הוא חי איפה שהיה רבי ליאומני, בבגדד, אני מבין. ועכשיו נפל לי הסימון. בני 50 שנה אחורה, 53 שנה אחורה. אדוני עקה, במרוקו, אנשים באו בגיל 12 לארץ, שתו מהבאר. הוא שתה מהבאר, לא יודע, נראה לי שתה קצת משהו לא טוב. עלה לארץ, קיבלנו עלינו איזה מחלה, לא יודעים מה יש לו. שהוא שוכב, הכל בסדר.
הוא יושב, הוא מסתחרר, מקיא את הכל. הביאו את כל הסבתות המרוקאיות. וואלה! אתם רואים, עושים רעש, שם על כל מיני עשבים, בחיי מתים אפילו. שמו עליו עשבים, שמו עליו זה, שמו לו באוזניים, שמו לו צמר גפן. מסכן, 40 הוא לא אכל ולא שתה, רק שתה מים, קצת ככה בשבעה. אמרו לו במרוקאיות, המרוקאיות אמרו, הלך על הילד הזה. הלך עליו. אבא של חמי היה קברן במרוקו, כן? הסיפור הכי הכי יפה שהיה לו במרוקו בתור קברן, שבאמצע הלוויה, שבסתר עליון, עשו הלוויה, קם אחד המתים, קם באמצע הלוויה. מה קרה להם, ברוך? כולם ברחו, שבו. ברור, מה? כולם, אני נשאר איתו, הקברן. אבא של חמי נשאר איתו. הוא רגיל, רגיל. כן, רגיל, פחד פחדים, כן, רגיל. אלי איפרה סיפר לי, הקברנים פה ביקשו ממנו איזה מי שעזור להם לבוא לשטוף מתים. אז הביאו לו איזה צער בגיל 24. אז אמרו לאלי יפרח, אל תאמר לנו את הצעירים הפחדנים. בא לו זה אחד, אני פחדן, לא פחד ממתים, הנה תביא לי מתים, אני חסטוף מתים, לא פחד ממתים, חסם כל קשקושי, לא פחד ממתים, לא פחד מזה. תשמע סניר, הכין לצאת על השטיפה שם, הנה מת, הביאו לו מת, הנה מת, התחילו לשטוף את המת, אתה שטף את המת, כולם מבצעו וזה, חושב שזה דיסקוטק פה. התחיל זה, בא לו הקרבן, תפס את היד של המת, טאק, שם לו אותו פה, אוכל, עכשיו שתי אברכים בכולן, למדו סבא סמחות, רבי איפה לפני שבאת, למדו סבא סמחות. למדנו באחרונים, אדם שמת, שוטפים לו את הראש, שוטפים לו שוקת אלפל, את השפתיים, שוטפים לו שוטפים לו תמות עובר וזה. מה עשו שתי אברכים? אנחנו רוצים לראות הלכה למעשה לשטוף מתים. תגיד לי, אסף, אתה בא איתנו? הסתכלתי עליו, אמרתי לו ביטול תורה, אמרתי לו. אחר הוא אמר לי, גדול התלמוד שמידע מעשה, אמרתי לו, אני חולק על הגמרא הזאת. נשארתי פה, הלכו שתיהם, אני לא גדול חבילה היו, הלכו שתיהם, יוגה ויוסף, סטטיה, הלכו שתיהם, הלכו לשטוף, מי זה היה, זה רוסי אחד מת, אולי גוי, לא יודע, שטפו אותו, בואו להתקרב, פחדו להתקרב, אמר להם איזה בואו, לא זז, בואו, שטפו אותו, וואלה, חזרו משם, וואלה, שם עבר גבוה כזה, לא יודע, וואלה, לא דיבר, ציון, איך היה? מה מבחים על תפוח? מזונות. לא מדבר. לא זז, הבן אדם לא זז. כולו... אתה עושה משחק, אתה מתים. אמרו השני, אתה מניע קצת יותר, זה איך היה? אני מתאושש. אני מתאושש, איפה? בואו מתים, יחביבי, זה לא זה. אז אבא של חמי היה קובר מתים, זה היה מה האדם מאמין, אמונה ברזל. אמר למרוקאיות, ככה תגידו על הבן שלי. סת עליכו, תלכו מפה, במרוקאי, לכו מפה, בן שלי יחיד, אמרו לו ימות, אין מה לעשות איתו. עוד שבוע היה יולד של רבי שמעון בר יוחאי. לא כמו היום, רואה טוב, מזגנים. אמרתי לה, מה עשו, ילד בגיל 12 וחצי, כבד. לקחו שתי אנשים, גדולים, הרימו אותו, כבד, ילד בגיל 12 וחצי, כבד, לקח אותו לכל הארץ של מירון, זה כבד. שמו אותו, דפה שמו אותו, באוטובוס של פעם, של הטיולים, מאחורה, שמו אותו בשכיבה, כי הוא שם, מסתובב לעבוד, הוא מקיא. אז שם אותו מאחורה, אומר כל הדרך, נסיעה 4 שעות, קפיצות, בום, בום, פיצוצים מפה, פעם, עולם. מגיעים לשם מלא אנשים, תפסו אותו שתי אנשים, ואבא שלו עשה להם, זוז, פיקוח נפש, זוזו, פיקוח נפש. הגיעו לציון, שמו את הציון, הוא התחיל לבכות, אבא של חמי עליו השם התחיל לבכות, קראו לו רבי משה, היה ירא שמיים בתכלית, ודע, כל התפילות בעל פה, הכל בעל פה. היה, הגיע לשם, התחיל לבכות, עבר שם איזה רב, עד היום אמרתי לחמי, מי זה הרב הזה? מישהו אדום זקן כזה, כולו תרבוש לבן, מה יש לילד? אמר לי בין החיים לבין המוות, שם לו את היד, אמר לו בזכות רבי שמעון בר יוחאי, יקום ויחיה בריא אולם, ככה אמר לו, ונעלם היהודי הזה, הרב הזה. יצא משם עליו 5 דקות, שמו אותו, הוא ישב, נעלמו לו כל הכאב ראש, כל ההקעות, הכל נעלם, כל ה... לא יודע איזה מחלה זאת הייתה, הכל נעלם, מאז הוא עושה בנדר, שכל יום, כל פעם בשנה, סליחה, הוא נוסע למירון לרשב"י להגיד תודה רבה. מתי? זה היה, לא משנה מתי, הוא נוסע פעם. מה אתה אומר? שמע טוב. זה רבי שמעון בר יוחאי, קטן של מתלמידי רבי עקיבא. אתה יודע מה זה 24,000 זוגות? עזוב, רבי עקיבא, מי זה היה רבו? רבי אליעזר הגדול, שהגמרא אומר, חז"ל אומרים, קח את כל הימים, דיו וכל השמיים ירעוד וכל איזה קולמוסים, לא תסביר לכתוב את תורתו של רבי אליעזר הגדול. ומי זה היה רבו? רבה חם בזכאי, תראו מה כתוב עליו, אני אומר לך, אני קורא את זה, אני לא מאמין. אומרת הגמרא, אמרו עליו על רבה חם בזכאי, מהימיו לא סח שיחת חולין. כבוד הרב, מה שלומך? ברוך אדוני יורם עמוסנו, האלה שרתנו סלע.
ככה היה עונה לך, גמרא. לא הלך דלת עמוד בלא תורו, בלא תפילים. ראית הולך שתי מטר, בלי לדבר, דברת לך מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה. לא קידמו האדם בבית המדרש. אני ראשון. לא ישב בית המדרש, לא קמו ולא עריי. מה, אברכי, לפעמים לא נמטוף, עבדכם, עייף, גמור, עייף. מופעת עליי שאלה, שם תמות, נרדם. תורר, אחרי לא יודע כמה זמן. תורר. מעולם לא תראו אותו ככה. לא ערער בבות המתונפות. בואו אני חייב לתת בראש לאנשים, אני רואה את זה, מה אתם עושים? ואחרי מרקות השחר בא, אני חיים סידור. בסדר, זה מותר מהיקרה לך. בוקר עברי, בתיר הסורים. פח אשפה של עיריית אשקלון, פתוח, דילוק קצוב, בואו בסמניים דלת, בואו רחיים. מה אתה מברך? רבי יואב בן זקן? גריס מורד את הדיר, מגיע לפח של עיריית אשקלון, עוצר לא מדבר. כמו עבד השם, מלאך השם צמקות, אני אתקדם. לא הניח אדם בבית המדרש ויצא. אשתו אומרת לו, תגיד לרבן יוחנן, מתי אתה בא לעזור אל הקניות, בעניינים של פסח? אני, אחד בלילה אני בא, זה הזמן שלי. מגיע הביתה ב-12:00 בלילה. אמרת באחד, באת ב-2:00, אמרו לו, מה נעשה, שאתה מתלמיד חכם, עבד איזה תוספות. ומה אני אגיד לך, אני לא יוצא אחר, אני לא משאיר אף אחד. אז חיכיתי שהוא סיים עד רבע ל-2:00, יצאתי ב-2:00 לפני בוקר. אתה מכיר דבר כזה? תן לך מה שאתה רוצה אם אתה מכיר דבר כזה. אני יוצא שם ב-20 הולך הביתה. בדיוק. ולא הניח אדם בית המדרש, עכשיו תראה מה הוא כותב. לא הגזים. תראה מה הוא כותב, אני לא מאמין שיש דבר כזה בעולם. לא פתח אדם דלת לתלמידיו אלא הוא בעצמו. ראיתם רב כזה ענה וצדיק ירא שמיים, דפיקות בדלת. תראי כזה בית המדרש, לא פתוח, אתה שם כסף. בא להכניס אותו, אף אחד לא קם. קם, פותח את הדלת ונכנס. ראיתם פעם דבר כזה? אני אומר לכם, ענווה של רבן חנן בן זכאי, עין לא ראתה לו כמו זאת אותך. הגמרא אומרת, גם הוא לא אמר בחיים, השמועה שהוא לא שמע מפי לרבו. מה הרב שלי אמר? הלל? אני אומר. לא אמר, אני לא אומר. וכן היה תמיד נוהג אחריו מי? מי היה רבי אליעזר. ומה אמר רבן חנן בן זכאי? אם למדת תורה הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך כי לכך נוצרת. הרמ"ר אליהו, יום ראשון היה באשקלון. הביאו אותו. בן פורת יוסף 300 איש. אני הייתי רב אחריו. אמרתי, וואו, זה בן פורת יוסף, מפציץ את הגמרות, מפציץ את הירושלמי. זה היה נראה לי פלט, הפלדור של האימא של הרקנתי. הרקנתי, אימא שלו שמה לו במועד פלדור. הרב חידה, הבאים אותו חברו אותה. אמר לו הרקנתי, הוא לא יודע שיש פלדור בפנים. אמר לה, חידה בחר עוד שתי תמך. אמר לו, לא, שתי עתת, שתי עתת, שתי עתת. אמר לו, אני בעל הבית, שתי. הרב חידה, בום, שתה את הפלדור. היה גאון עצוב בתורה, אומר בסדר שולחן במערכת, היה גדול דור, נהיה סופר דופר בוטה, גדול עולם, רק מה נפגע לרב חידה, מי יודע? האצבעה הקטנה. זה הרב אליהו, גם אכל את הפלדור. נגיע לשם, פעה, פעה, פעה. אמר, אז הייתי אחריו, אמרתי, טוב, הוא נתן פה, בטח החליף את הציבור, מה הביאו זה אברך פה בעפרית? מה הביאו את הרב אומר אליהו? נתתי להם על הראש, נתתי להם. ראשונים, גמרות, טה, ככה שישמחו. יצאתי משם, בא לי בעל בית. אל תשאל מה הרב אומר אליהו. מה זה? מה רוצה להרוג אותנו? אמרתי, נו אבא. בעל בית שלא לומד שעתיים תורה, יצא עם הארץ. אמרתי, ילדים להם גמרות, עד בלעירוקי, עד זה, כולם שמה. אמרתי, חבר'ה, תשמעו אותו. מה טוב. אתה אומר, בעל בית, היום קיבלתי חיזוק בירת שמיים. קמתי יום בבוקר לתפילה, בין הזמן, אני קשה לקום מוקדם. ככה, אתה יודע, אתה קם פעם 7, ככה בבעסה, פעם 7:30, מסיים את התפילה ב-9, כבר נגמר היום. אמרתי, היום, כמו סיימתי בישור מיבנה, חזרתי הביתה מת. אמרתי, בורא עולם, חם לילה אותי מוקדם, לא מעניין אותי. קמתי מוקדם, הלכתי להתפלל לבית כנסת, 6:30. בא להיכנס, רואה איזה פלוני נותן שיעור דף היום. שיעור דף היום. טוב, אני רואה, הם לא מתקדמים, השם יעזור, כבר 6:45, אני כבר עושה את הכל בלון. קלטתי שאני אבוד, נכנסתי לאוטו, נסעתי לבית כנסת שאני מתפלל כל הזמן, התפללתי את המרגיל, נכנסתי כבר בודוק, והקלטתי את הכל בלון, נכנסתי. עשיתי את התפילה, חזרתי הביתה, ראיתי את השכן שלי, אמרתי לו, אחו, מה אני אבוא אליו? הוא שם עם הכיפה הסרוגה הזאת, הלבנה ככה גדולה. בוא'נה, אני... הוא אומר לי, כן, זה פלוני אלמוני זה. אבי, סתם ש... תגיד לי, יש לי שאלה, הוא אברך זה? לא נראה לי אברך, נראה לי כזה, ככה, פשוט כזה. אומר לי, לא, בכלל רואה חשבון. אמרתי לו, מה? אמרתי, תשמע, תשמע טוב, אני חייב להגיד לך משהו. תשמע טוב, אתה יודע שאני אצלי משחקים, לא כיפות סרוגות, לא כיפות שחורות, ולא בטיח, ולא עם היד, ואני בבית הרום בתמוח. אנחנו כולנו עם ישראל, כולם צדיקים. אני אצל את הדברים האלה. אבל תשמע, היהודי הזה כבר כמה שם, תן פה דף היומי. תשמע, מסכת ברכות, אני מבין. מסכת תענית, מבין. מסכת ביצה, מתחיל להתחמם. אבל מסכת יבמות, או מנחות, או נידה, איפה, צריך לשל מהאוזניים. בוא הולך פה, אמר לי, אף, כן, אתה לא מאמין. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, יודע, זה עובד כל היום. קורע את עצמו.
אבל תדע לך, אין לך מתאבד שיעה על התורה יותר ממנו. אמרתי לו, מה זה? הבן אדם מגיע הביתה, כל דקה פנויה שיש לו עם הגמרא פתוח. למה? הוא חייב לסיים את הדף היום בשביל להעביר אותו, מה? יום למחרת, באיזה שעה ברוך? מה באיזה שעה? הוא נכנס לבית כנסת להעביר את הדף היום. בארבע. בחורף, בשעה 4:30, בקיץ בשעה 5:30. אמרתי, הלוואי עליי להיות בעל בית כמוהו. איזה מסירות נפש על התורה. אני לפעמים בן אדם, לפעמים כולם אומרים לך, זה בקיא בתלמוד הבבלי, זה בקיא באיזה, בירושלמי, זה, עזב בקיא, אבל בעל, מי אכפת לי בקיא, בקיא, מה זה משנה, בורא עולם עכשיו את הספר דפים, בורא עולם רוצה מסירות נפש, ואיך אכפת לבורא עולם, אם אתה יודע, את סימן תף פייטט, או סימן תף צדיק, מה זה משנה, בורא עולם רוצה עמל, עמל תורה, רוצה בעל בית, אשתי, תשמעי טוב, אני מ8-10, יושב לומד תורה, לא מעניתי שום דבר, אצלנו בכולל, בבעל הבתים שלי בכולל, כל יום, מ8 עד 9:50, אנשים, 9:50 ערבית, באים ושבים ללמוד תורה, תשמעו אותו. אני נכנס לכולל, לפני כמה חודשים, אומר, אתה נכנס לזה מישהו, לא מכיר אותו, אתה הרב אסף נחום, עושה לי ככה עם האצבע. אמרתי, לא, לא. אז הוא מצחק, הוא יודע שאני מסתלבט. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, האם אתה הוא הרב אסף נחום? אמרתי לו, בלי ענרה ועם ענרה, מה אתה רוצה? שכאילו, מה קרה? מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, תשמע, אני חייב לספר לך משהו. אמר לי, מה, אנחנו מברנע. ברוך תהיה, אני מפרקלון. כן, מה אתה רוצה? הוא אומר לי, תשמע, אנחנו מברנע. בית כנסת כך וכך. נתקענו, הרב שלנו לא בא. נכנס ביום שבת, איזה בעל בית אחד. לבוש מכנסיים נחמד, קבוצה שחורה לבנה בכופתרת. אמר רבותיי, אין מי שייתן פה דבר תורה, אני יכול לתת לכם שיעור בהלכה, אתם תרצו? רק לא עליו. אמרו לו חבר, הוא אמר, תמילו את המשנה ברורה. תמילו את המשנה ברורה, הבן אדם פתח עליהם. מה זה פתח עליהם? פאפ, המגן הבאתה, פאפ. שפשפו את העיניים. שעה שלמה, הוא לא הכי, הוא נכנס משהו. אמרתי לו, זה קומי מחלוף, נכון? אמרו לי, איך אתה יודע? הרב קובי מחלוף. אתה יודע, בחילה, כן, הרב קובי מחלוף, כן. אמרתי לו, זה בעל בית, שלומד תורה כל יום שעתיים. אבל שהוא לומד תורה, שם את הלב על התורה. שהוא נכנס לאוטו, הוא שם דיסקים של פוסקים. הוא שם דיסקים של מוסר, דיסקים של תורה. הוא שרוף על התורה, כל דקה שיש לו פנויה, אז שאני את ה-SMS, שולח לי. הרב, מה כתב במשנה ברורה, סעיף קטן י', שם לא הבנתי את הפשט. יושב ולומד וחוקר וכותב. כותב, יש לו עכשיו יום חופש, מה עבודה? אשתי אני בא בשתיים, נכין לי את ארוחת צהריים אני בא. נכנס, פותח, מוציא ספרים של האחרונים, ממלא המכשול, אלקוט יוסף, הליכות עולם, משנה ברורה, בית יוסף פתוח. כותב! אמרתי לו, תראה איך השם הביא לי גם לי את המוסר וגם לך. בן אדם צריך לדעת, תדע את הכלל בעולם הזה. לא משנה מי אתה, בעל בית, לומד שעה תורה, שעתיים תורה וכולי, אבל דרך הכלל אחד. אם תשים את הלב שלך על התורה, ותשים את הרצונות שלך על התורה, אתה תהיה ענק שבענקים. תדעו לכם, הרב מאיר אליהו, זה שאתם רואים אותו והוא מפגיז, הוא ישב ועמד איתי לפני 12 שנה בדרכי אבות למטה. הוא היה הרב המקדים של הרב גדעון בן משה עם מדים של צה"ל. היה סתם את המדים של צה"ל, של חייל. היום תראו אותו, אתה לא יכול לדבר איתו. אני אומר לך, הוא גורס לך את הזוהר, כל הגמרות, כל הזוהר, כל תוספות, הכל בעל פה. איך? אם אדם שם את הלב על התורה, השם פותח לו. השם מאיר לו, השם פותח לו. הנה, תראו איזה יופי פה. תגידו לי, לא על משהו. הנה הרב עופר, השם ישמור אותנו, אמן. אמן. נתן לו בריאות וחיים טובים, פרנסה, שמחה, קדושה וטהרה, בעזרת השם. כל מיני דמתה. תראו איזה יופי. הביא את כולכם. אמרתי, בהתחלה אני אעבור, אני אראה פה 10 אנשים, 15 איש, 18 איש. תראו איזה יופי. יום שכולו תורה. אתה אומר לאשתך עכשיו, אתה מסיים עכשיו עוד מעט את השיעור, יש אחרי זה עוד רב שצריך להגיע. אתה ממשיך עד 12. לא, איפה אני אשתיך? זה כן. תראה איזה יופי. בא, הביא את כולם, הביא זה, אנשים באים, יושבים, שרים שעות תורה. אתה הולך הביתה, שאתה בא שמו לעד. יש לי שעתיים של לימוד תורה, הנה למדתי ללכות ספירה, אתה אומר, דורייתא, דרבנן, תא, מה הדין זה, מה הדין זה, שירות תורה משפטי, סימן י"ז, תא. אתה נהנה, יצאת קצת מה? לימוד תורה, תשים את הלב, אתה תצליח. ואני אגיד לכם עוד משהו. וגם מי שלומד תורה, ייזהר ממה? ממידת הגאווה. למה? הלל אומר, הלל אומר, אם אין אני לי, תמשיך. מי לי? מי לי? תמשיך. שאני לעצמי? מה אני? אומר האדמו"ר מסלונים. לא עכשיו. אומר האדמו"ר מסלונים, סתירה בדברי הלל הזקן. למה? אם אין אני לי, מי לי? יענו,
אם אין, אם לא, מילים אחרות, מה העולם אומר? אם לא תדאג לך, אכלת אותה. כשאני לעצמי, מה אני? מה אני? אתה לפני רגע אמרת, אמן אני לי מי לי. אתה אמרת לי, אם לא תדאג לעצמי, אכלת אותה. שמה אתה אומר? כשאני לעצמי, מה אני? מה זה מה אני? תראו איזה עומק. יש אנשים בעולם הזה, עובדים, מרוויחים כסף, מרוויחים זה, מה שנותן להם, אוהב אותם. בא לבית כנסת, פרוכת על ה-10,000, תרשום את השם שלי. וגם את השם של הסבא, תרשום. נכנס, אתה רואה את זה? זה אני עשיתי, אתה רואה את זה? אני כתבתי? כן. אתה רואה את זה? אני תרמת. אתה רואה את המשנה מורה? זה אני הבאתי. אוי ואבוי לעצמך. נשמע טוב. אומר האדמו"ר מסלוניק, אומר הלל, אם אין אני, לי, האני שאני עושה בעולם הזה זה לי. האני זה לא לי. מי לי? מה זה מי לי? אף אחד לא יכול לעמוד מחיצתך בעולם הבא, אין דבר כזה. בור העולם שרוף עליך. אבל כשאני לעצמי, עם כל מה שאני עושה, זה שופוני ובוא תראה ואין תרמתי. כשאני לעצמי, מה אני? אתה לא שווה כלום, אומר הלל הזקן. אתה שווה קליפת השום, אתה לא שווה כלום, אתה אפס מאופס. הבנתם את העומק של הלל הזקן, איזה קדוש צדיק עשה בעולם לא היה? ועוד משהו אני אגיד לכם. בבית כנסת, אתם מכירים משכן אביחי באשקלון? של התימנים? בחייל שנהרג בלבנון איתם. יפה. בדיוק. הכניסה שם סבתא שלי, השם ישורה ועתה נועמד. סבתא שלי היא בת של מקובל גדול מאוד מתימן, שנפטרו לו 13 ילדים. היא היחידה שלי שרה בחיים, כן. היא פעם שאלה אותו, אבא, למה נפטרים לך ילדים? יש לו ספר, עד היום בבית ספר, אתה קורא, אתה ספר, אתה נבהל. ספר כולו קבל, אני לא מבין בזה כלום, כן? הכל שמות קודש, קבלה. אמר לה בתימנית, יא בינתי, 3 דורות לפניי, היו צריכים לעשות ייבום, לא עשו ייבום, עשו חליצה, היה אחרון אף בעולם, פוקד עוון אבות על רבעים ועל שלישים, בגלל העוון הזה 13 ילדים נפטרו לי, אני לא מוחה להם, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, ככה. תשמע טוב. הסבתא הזאת היא נשארה יחידה, צדיקת יסוד העולם, אני יש לי סיפורים, אתה תעוף, אתה לא תאמין, אני מדבר איתך עכשיו. היא אמרה, אבא שלה כזה צדיק גדול, למד דרך אגב מה זה צדיק? לא אברך בכולל, 9-5, לא שאני מזזל, אברכים קודש קודשים. 7 שנים רצוף על הר בתימן לומד. חוזך אחת לכמה זמן הביתה. בלי מזגנים, בלי עניינים, בלי אוכל, בלי עלה. זמן טבעי, הוא לא צריך... כן, הכל בטח. תעלה, תעלה. סוהב! אתה תעי לי, דיבר. הוא מקטין. תשמע, ברור. הוא מקטין. הכניסה ספר תורה, אמא שלי אמרה לי, אתה חייב לבוא. אני אומרת לך, אם אני לא יכול להגיע, אני אומר לך, אני צבא עליך. איזה רב אמר לי, שם צבא, אנחנו חייב להגיע, זה כמו דורים. סבך אותי. אתה חייב לבוא, אני צבא עליך, אתה זה, אתה זה, כן. אני חייב, מה שלומך בוא לי. מה זה, פתאום. טוב, הגעתי, מה אני אעשה? אתה יודע, כל כמה צעדים, 200 שקלים, 400 שקלים, זכה, יאללה, הגיעו לכניסה, מה עשו? הוציאו את הספר תורה, יש פוסקים אומרים, אסור להוציא ספר תורה לכבודה של תורה. אסור, למה? מה אתה מוציא ספר סתם, אתה לא קורא בו? יש קראות, הגע עזר עובדיה, 1,000 המחלות מכבודם, פשוט יביע עומר, פגיז להם את העולם. אין דבר כזה, מנהג אבותינו בידינו. זה כבודה של תורה מותר. מי שקרא על המנהג הזר עב, שילך עשה חמוצים. ממש אני לא מתקיף אותה. מותר להוציא את זה. בואו נוציא את הספרי תורה. עמד שם הגבאי, רבותיי, תראו את הדיבור. יודע לעשות כסף טוב. אמר רבותיי, עד עכשיו זה היה דרבנן. עכשיו זה הדרבנן, מי שזכה להכניס את הספר בפנים, שערי שמיים פתוחים, כולו רבנו אריזה, רואה את הכל פתוח, לא משנה. שפע, קדושה, פרנסה, ואז יהיה מלחמה. 1,000, 2,000, 2,500, 2,900. אוי, את אחד אמר לי, אצל התימנים, 2,900, יפה. לא יפה, לא. כמה זה עד? 100,000! איכשהו שמע, גבאי, זכה, זכה, זכה. כן, אתה יודע שאני מברך בכולל, אתה לא תאמין. עכשיו לפני כמה, לא, זה, נסע באוטו, נסע, דיבר בטלפון, נסע באוטו, הוא הסתכל, אין שוטר מאחור, דיבר בטלפון, מה, אתה אוטו? טוט טוט טוט, משטרת ישראל, תעצור בצד. איך הוא בא לו? אופנוע. אופנוע. דיברת בטלפון, ואתה גם מצולם. מה עשה, אבל? תחיל לבכות. אמיתי, הוא לא עמד בוכה. השוטר נחץ. כבר לא עמדת בוכר. אני עוד 3 מקבל מזכורת בכולל, בתימאים, מקבל 1,500. 1,000 שקל זה 2/3 מהמזכורת, תמחה לי. אמרה לו, תשמע, אתה דיברת?
יקום בדין את ההר, אבל יעשה איתך ספק ספקה. מה? או, תשמע מה אומר לו, או 1,000 שקל למדינת ישראל, או 1,000 שקל לכולל שלך. מה הוא יגיד? לכולל. אמר לו, ברוך תהיה, וואו, איך שהוא עשה, בלי נדר. בלי נדר. זה תופס לו. וואלה למעלה, לא תופס. למה? כי זה לא היה תוך כדי דיבור. הוא התחיל לבחות, אמרתי לו, תשב, עשר התרת נדרים, זה בתורת נדר. מה חול מותר, שירוי, אם אני אפרוס לך את זה לתי 12 תשלומים, אפרוס לך את זה לארבע שנים, אני יודע מה, כל חודש שלם 30 שקל. אז הוא אמר, 100,000, כן, בלי נדר. אמרתי, 100,000, תשמע טוב. אמרתי, 100,000. עזוב, אל תגיד לי, זה לא, לא יכול לספר לך. רק תגיד כן או לא. עזוב, רק אני אגיד לך, בלי נדר. הנה, לאן אתה הולך הבא? טוב, אני מסיים רבותיי, דקה אני מסיים. תשמעו טוב. אמרתי בלב, איזה שחצן היהודי הזה. 100,000, שופוני, ככה כולם. הנה, 100,000. פתאום לקח את המיקרופון, מאמריו הרבותיי. 100,000 שנתרם פה, היה בעילום שם. והתורם אומר, שאם איגלה מילתא למפרע בעברית, אם מתגלה למפרע, רטרואקטיבי, שידעו מי זה, בטל ומבוטל המקח. שמעתם? אמרתי זה אלה לזקן. אם אין אני לי, לשם שמיים, מי לי אתה אצל ברור העולם הכי גבוה שבשמיים. יהי רצון שנזכה, וכל מעשה אלו... אין סיפור, כבוד הרב. אין סיפור, שמעת סיפור. רבי חנניה, כאשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזקות, זה לא נכון. כן, כבוד הרב. חפץ מה, צדקו. חברית לי? הוא יבוא.